et ita vidi equos in visione et qui sedebant super eos habentes floricas igneas et iacintinas et sulfures et capita equorium erant tamquam capita leonum et diore ipsorum procellit ignis et fumus et sulfur avistribus plagis occisa est tertia pars homo de igne et fume et sulfure qui procedebat ex ore ipsorum. Beate mites quoniem ipsi possidebunt terram. Beate misericordes. Beate ipsi misericordiam consequenta. Deal. It's cold. شو عملت؟ بيت الله؟ تستهيش؟ حرام كنت تاخذ المصاري. ما حدا شاف. ربنا شاف، راح يحاسبك. روحي قص اختي اللي خلقك. שירה, בוקר טוב, מה שלומך? מצוין, תודה מפקד. חשבתי שאני אמורה לחפוף בחקירות. לא נראה לי שיש לנו מה ללמד אותך בתחום הזה. נראה יותר חשוב שתכירי את העיר. אני מכירה, קצת. לא, את לא. תעשי את זה עם אמיר, קצין בילוש. צריך להכיר אותו? קטנה, שמעתי עליו. אם יש מישהו שבאמת מכיר את המרחב הזה, זהו. תצמדי אליו. כמה זמן לא עבדת? עם האשפוז, בערך חצי שנה. מוכנה לצאת לשטח? לגמרי. בית ברובע המוסלמי, אדון שנפל באסלה עם האסלה. מה? אני מקווה שזה לא יעשה לנו בלאגן. שטח בהצלחה. כן. תשתיות רקובות? חפירה פיראטית כנראה. מחפש עתיקות? הולך עד פה מחפש משהו. ברוכה הבאה למרחב. תודה. נתחיל בלגן בחוץ. בבקשה. תודה, שתית כבר. כוס אחת ביום? נצלת, לא התכוונתי לפעול עליך, אבל הממר מתעקש. הכל טוב. מה קורה עם הזקן? בבית חולים אומרים שהוא יחיה. אלוהים אוהב אותך. בגלל זה הוא לא מפסיק לזיין אותי. מי זה? ריאד פשרת. קודוס בקצ'יסי, שמר ירושלים. כמו תואר הבירות שהטורקים נתנו לו יחד עם אזרחות. הטורקים רוצים להשתלט על אל-אקצא ולהעיף משם את הוואקף. הוא המוציא והמביא שלהם בעיר. חפיש מנו. איש התנועה האסלאמית. אנחנו נערף אם אל-חפר ג'י מבית אל-יהוד. ולא יהמק. רחם רדלו המיה. רחי תפע את על המעילום. זה המנגן של המסכנים והאומללים. ختيار ما مات فيش عشو تحميه انت تحمي يا
يلا ندبدب التابة بقى اتنين ده الأسبوع. بس صدى ما بلغي الحقيقة إنه الحفر جاي من بيت اليهود اللي أخذوه بالسرقة والنصب والاحتيال. بين لك كأنه الختيار اللي حفر. أنتوا بتخلوا الإشي يبين كيف ما بدكم. سكروا يشيفات هدول الكلاب ولا رح نقوم الدنيا وما نقعدها. ألو. وقف. تمام بعد ساعة تيجي بجمال. وصالح. رياض هون. الله خير. ما رحت المجاري بجيب التبان. أفضل تيجي قبل ما علم الدنيا علينا كلنا. مجانا مسكنين ونيت شانش لباتيك فيليب $5,000. اختوخة. تورخ. ولا يا زبل مين يخنس بخفيرة האחרונה ברוב היהודי? רחל אימנו כך. היי, אני שירה. יודעת מיד. אני אכנס. תביא לי פה את מהנדס היה. אני גם אכנס. אלכס, יש חפירה, אני צריכה שתגיע. אחרי החולצה, בסמק. חתיכת חפירה. הולך להיות לך פה בלגן רציני. נראה לי שזה מהבית פה ליד שאפי קנה. הישיבה החדשה שלו. בינתיים הם חסרו פה מבנה צלבני. שירה, קצינת חקירות חדשה, אילן, רשות העתיקות. נאמן. מה זה החפירות האלה? כולם פה חופרים. חלק בשביל לעשות אקזיט, חלק כדי להרחיב את הבית, חלק כדי להוכיח שהם היו פה קודם. אלה הכי גרועים. צדקת, זה יפי. התחלנו אותה. שקט כבר לא יהיה פה. כן, בהצלחה איתו. בגלל זה הוא אומר להרים שם ישיבה, הלכתי גם בזה עכשיו 10 ימים לפני החגים, בן של זונה. מי יצליח לפנות אותו עכשיו? יום אחד, כל העיר הזאת תיפול פנימה. כן, ואז יגלו שיש בפנים עוד עיר ועוד עיר. כמו בבושקה של חרה. קטן. הבטחת שתחזיר לי לפני שבוע. מה עם הכסף שלקחנו הבוקר? צריכה אותו לריבית של הרב. את אמיתית? כמה לקחת ממנו? מה זה משנה, אני בחרה. יש לי תאומים, גליה, אני צריך כל שקל. אם היינו גובים יותר, אז לנו בבעיה הזאת. איפה יפי? בפנים? לא, המהנדס. תשארי פה, תביאי לי כשעבדאללה מגיע. רואה. דרך להוציא את האפר. זה מסגר את החפירה. אז עושים נגלות עם התרמילים. חוזרים בכל מיני חצרות. אתה תמיד מתפרץ למקומות כאילו זה הבית שלך? מה זה הבית זונות הזה? אתה בישיבה. כי אתמול שמת פה מזוזה. והם לא חופרים? אנחנו לפחות מנסים להציל משהו מהמורשת שלנו במקום שזה... תמור את ההרצאות האלה לאבנגליסטים שלך ותתחיל להתפלל שזה כן שנפל לא ימות בבית חולים. אתה רוצה לעצור אותי על חפירה לא חוקית? זה לא תהיה הפעם הראשונה שהמשטרה עושה פה אכיפה בררנית. שאולי, זה מה שאתה עושה לפני הגיוס. נסע לתל אביב, לך לים. הבן שלי הוא לא כלי ריק. אנחנו לא זזים מפה. אני לא בטוח שמהנדס זר יסכים איתך. מה אתה אומר, אלכסנדר? חייבים לעצור את החפירה מיד. אבל אני לא רואה שיש כאן סכנה להתמוטטות המבנה. לא משהו שמצריך פינוי. אתה בטוח?
אולי תעשה עוד סיבוב? אין צורך. או שאתה סוגר עד אחרי החגים, או שאני אסגור, ואז עד להודעה חדשה. תבחר. הנכס הזה נקנה כחוק, ואין כוח בעולם שיכול לסגור אותו. אפילו לא אתה. הוואקס פה, אולי כדי שתצא. שוב, זה טוב. אני תורא לעג'נב את הנפש הסירי. אולי יש לנטור. יש בדקי סיר אקטר מנהיק. ג'ותי. الحج اجت سليمه ولساته عايش بدك سبب وافي تطلع لحر والحفريات مش سبب كافي انا بكتم بسكر الجبال اليوم احنا بدنا نتحرك وزي انا كسبان الزونه اذا دفعكوا انا هفي لخيت اوتو انا قلت لها دعت لانه هلق ويمين نفجش עכשיו זה השלב שזה מתחמם? בדיוק הפוך. הוואקף לא יכול להרשות לעצמו לתת לריאד להווה. הוא בא כדי להרגיע. والسرطان بس في طريقه واحده لمحاربته الله اكبر الله اكبر אין עצורים, מכילים את האירוע. אני רוצה כוחות זמינים בכל הסמטאות מסביב. אין מצב שהאירוע הזה גולש החוצה. נראה לי שנרגע. נרגע? רק מתחיל. הם ירצו שנסגור את הנכס, ונעיף משם את אפי והחבר'ה שלו. דווקא לפני החגים, דווקא לפני הישיבה עם הוואקף. מסונות. תדאג שאמיר יהיה בישיבה הזאת, הוואקף אוהב אותו. מה נסגר עם המשלחת הטורקית? אין שינוי. שר החוץ מתעקש שזאת ההזדמנות לחמם את היחסים. ואת הפטריארך. שיהיה לי בהצלחה. The reason for this gathering is the Turkish issue. You authorized a religious Turkish delegation to come to the holidays. Since they are interested in assets in the city, this visit becomes a direct threat on our lands in Jerusalem. For us, this is a declaration of war on the status quo. Gentlemen, the Feast of the Sacrifice and the fast for the first destruction of the temple are both on the same day. This is a rare event. There are priorities here. And consequences. The Vatican is sending its senior representative, the Ethiopian, the Armenian, the Franciscan, the Coptic. You know very well the city won't be able to contain it. You have left us no choice. And don't underestimate the power of this city. Good day, gentlemen. חטפת חתיכת מכה בשביל הריאד הזה. אמא, קורה לו משהו שם, היינו עכשיו עמוק בתוך סרט רע. חיה מוגנת. חיה מוגנת? אנחנו בשמורה מוקפת חומה, והשמורה הזו מלאה בחיות.
יש לך עוד שאסור לצוד. כן, לדירות? כי מגיעה בה, אני יכולה לעשות מלאגן גדול. מה זה קורה עם your arm? Nothing. Let me see. What is this? God help you. God is not in the mood to help. Shira, new investigation officer Samuel, the evangelical ambassador in Israel. Nice to meet you. Informal ambassador. They sponsored Effie and the temple in Israel. Excuse me, I'll be right back. Yes? אז גם איפה יוכל המוגן? Yes. I'll call you back in a few minutes. Thank you. You play? Samurai opening. That's rare. You know what else it's called? Reagan's attack. Couldn't you have brought her around 10 years ago? I need your help with this new yeshiva that Effie opened. If I don't close it, the city is going to be on fire. Make them closed, at least until after the holidays. Effie doesn't listen to me anymore. The Waqf is losing control. Looks like I am too. Sorry. I'll see what I can do. A ray of light in the darkness. Promise me you'll come play. Promise. מה הסיפור של הסמואל הזה? הוא מקום מספר אחד שלי, הוא מכיר פה את כולם. מה עכשיו? מה? הכל טוב? קפץ לי איזה משהו. אני אראה אותה אחר כך בתחנה. Thanks for returning my call. I thought again about your offer. And my answer is still no. I see. Is that final? Yes. And I will pay you the debt. Don't worry. Okay. Thank you anyway. We up? هاي الحرب اللي عم نستناها. احنا عوشك نقلب كل موازين القوى بالاقصى ومنكتشف انه عم بيسلموا املاكنا لليهود في مسلم عاقل بيسلم املاكه لليهود بيدفعوا لهم اضعاف فوق اسعار بيوتهم بيعطوهم فيز لوين بدهم بحكي معك على الايمان والعقيده وانت عم تحكي معي على المصاري بطلنا نعرف مين احنا فيش حدا بيعملنا حساب بدي رد فعل ما بينتسى وبدي اياه اليوم من ناحيتي بينفع تولعوا لي شفا استنوا اشاره من صالح اطلعوا هسه شو عشان اللي صار بالشفا عشان خلفت الوقف دام الكل هو بعده المسؤول هون لو هون بيتحكم بالاقصى بالمجلس وإذا بقول بدي سكر الشفا مش راح يلحق. بعد له 10 أيام للعيد. ما هو عشان هيك لازم نخليه يجرب. نعطيه لصلاة المغرب ونفرجي الكل إن إحنا معه ولما يفشل نتدخل إحنا ونحل المسألة. صحيح إنك ابن أبوك. לא, דון! אין על הברית החדשה. So George thinks he can bring in shipments without telling us. Take off the robe. Faster.
יש פה בערך חצי. קחנו גם את המזוודה. No, they are waiting for the staff. Please, I pay tomorrow. You will get it tomorrow. مفتش على رسمي باتل. فهمت. شكرا لما يرجع خليه يرنلي. اكيد مارك. لو ببني يا ولا انا على التليفون. تو افشار شي مشو يتكلمتي مين ذا الرسمي هذا؟ هو كشول التيكه الريشون שלי باير انا رايتيه تو هيا بو. كشول ايمه شلو. انا ما راصل اديق اوتا. יגאל ביצין ריאז שהוא יוצא ככה נגד עבדאללה. הפתיע. יש לו גב. הם שופכים פה כסף ותרוקים, וזאת התוצאה. להמתיק או שאתה עוד מתנזר? טוב, לבגלל הגמילה שלך התחלת לראות כל מיני דברים. זה קורה. כך, כך. אתה לא פוגש את קרני כמו שאתה נראה. חלילי יקי, חביב אלמי. אם רק אשתי הייתה מדברת אליי כך. טוב, מה? אולי תיקחו חדר, מה עובר עליכם? איזה צבע, אה? בורדו. יפה לך. צריכים להתחיל לקחת על החרא הזה קצת יותר. דיברנו על זה, לא יקרה. לא כששירה מסתובבת לנו בין הרגליים. סוכה בלט. בת זונה צדקנית. כמה זמן אנחנו אמורים לחכות? עד שהעיר תבלע אותה. עד אז מינימום רעשי רקע. טוב, אני צריך ללכת לישיבה עם הוואק. פיתרתם את אלכס? אני לא רואה איך לסדר את הישיבה. הוא אוכל מהידיים שלהם. הוא אוכל מהידיים של כולם. תאתרו אותו. אני כבר אגרום לו לסגור את הישיבה. איזה סיבה יש לרסמין לבוא לפה? אם הוא רוצה להמשיך לחיות, אז אין לו סיבה. אמור לדעת את זה. אולי זה סתם מישהו שדומה לו. מבינה שהוא יותר מתיק הרסמי הזה. אבא שלו מכר בית ליהודים וריאד רצח אותו. אחרי שאבא שלו נרצח, אמיר אימץ אותו. דואג לו להכל, בגדים, אוכל. מצא לו פנימייה. למה? סיפור ארוך. הלו. אז אני לא מחדש פה לאף אחד שבעוד 10 ימים עשרות אלפי מאמינים יידחסו פה בתוך הקופסה הזאת. לכן, כבוד הוואקף, אנחנו מצפים מכם לסייע בשמירה על השקט. יפה. אז אתם מצפים ממני, נציג הוואקף של ירדן, לעשות את העבודה שלכם. תמיד מדהים אותי מחדש שאתם במו ידיכם הופכים את הניסיון לעשות קצת סדר במקום הזה לבלתי אפשרי. אם אתה מדבר על הישיבה של אפי, העניין בטיפול, המקום הולך לסגירה. יש לכם עד הערב. מה זאת אומרת עד הערב? זה אולטימטום שקיבלתי. אתה חושב שתספיקו? כי ריאד לא חושב. הוא מארגן עכשיו את האנשים שלו. יומיומות, דם. ואני לא אוכל לעצור את זה. הזדיינו. אם אנחנו לא פותרים את זה עד הערב, כדאי שנתכונן למלחמה. חייב להבין שזה מצב מורכב. ליד יצא היום בגלוי נגדו, אין לו אופציות. אתה תהיה חייב לטפל בזה. באיזה עולם ראש הממשלה יכול להרשות לעצמו לסגור ישיבה לפני 10 בטבת? אתה היועץ שלו, תשאל אותו את מי הוא מעדיף בירושלים. את הוואקף או את הטורקים. ולא כמשלחת, כבעלי בית. אתה היית אמור לדעת שחפרו לך מתחת לרגליים. זה התפקיד שלך לדעת את הדברים האלה. תמצא דרך לסגור אותם וכזאת שלא תוביל לראש הממשלה. ברק לא יסגור את הישיבה. הוא לא יכול. בדיוק כמו שאני לא יכולתי למנוע מהטורקים להגיע. אז מה תעשה? ריאד דופק אותך עם האולטימטום הזה, זה בדיוק מה שהוא צריך. היית צריך לתת לו לחטוף את המקל הזה היום. העולם היה נראה הרבה יותר טוב. אין לי ברירה. אני חייב להצטרף אליו. לפחות אין לנסות לפתור את זה. אין לך הרבה זמן.
هاي مراتك اجت. سلام. ابو عمرو. لبار ميتسوى. حكيت لي ازدمنوت لتت لك اتزه. وانت تصريخ. אני רוצה. אני רוצה שיהיה לכם טוב. אין כמו משפחה. בלי משפחה אתה כלום. אבו עמר. לא יחל. נראית זוהרת. עשית משהו חדש? לא ניתן להיות טוב. שעים בלי שטויות, מרגיש טוב. ההפסקה הזו היה צריך את זה. יש לי ממש שתי דקות, אני חייבת לחזור למגדל דוד. אני חשבתי קצת על המסעדה, לבר מצווה. זה נורא יקר. אנחנו לא נעמוד בזה. אוקיי, זה ישמח אותו. עדיף שאתה תטפל בזה. זמן לקפה? בקטנה. יש לחץ במוזיאון. אתה זוכר שאתה מלווה את הכיתה שלו בסיור אצלנו עוד יומיים. ושאתה צריך לבוא על מדהים. אתה מחכה לזה. גם. הגעתי לריח שלך. אתם חסרים לי. שכחתי, אני הבאתי את התפילין של אבא שלך. הוא לא מוותר עליהם. הוא רק רוצה לוודא שזה כשר. אני מושג מה זה אומר, תראה, נכון? כן, אני יודעת, הוא נכנס לזה עם כל הלב. ראשון בגן חיות הזה? מעניין. אוהב לאכול את החרא הזה. לא הייתה לי יציאה ארבעה ימים. הבנתי שיש לך שאלות. כן. לא מצאתי את הסטטיסטיקות של עבירות הפער במרחב. אין לנו. אז עם מה אני אמורה לעבוד? אמיר לא הסבר לך את זה. לא הסטטיסטיקה היחידה שחשובה לך, סטטוס קוו. על זה אנחנו נמדדים. לשמור על הקו ישר, בלי עליות ובלי ירידות. כמו מוניטור של גופה. עוד משהו? איך הבני זונות האלה לא מתעייפים אף פעם? אם אנחנו לא סוגרים את הישיבה הזאת עוד היום, הלך עלינו. כולם פה ידעו למי זה שייך. סליחה, לא התכוונתי. בסדר. באמת. اسمي يابا لنالي بحياتك لازم احكي معك ما كشر شل عرالة شل بطرة اخي ابني لا يشيبا اخسا كشور لها بخلال كل اخوتين بو مخمرين انا مش راح اتدخل بكل الفرشتة ومات لو توفيت لها سكين جورجي افو اليكس اتلي بمصراد عبر على مطبوط بعد زنخ اسم معرف عير زلو كشور اليخا كيف دينا؟ مكان يا رجوان ها
מלון החומות, במערב העיר. הפטריארך בטוב ליבו החליט להיענות לבקשת ראש העיר ולמכור את הנכס ליזם שלנו. וכמה יוצא לך ולג'ורג' מכל הטוב לב הזה? תרשה לי לא להגיב לשטויות שלך. העסקה הזאת מאוד מסובכת ועבדנו עליה תקופה ארוכה. אני לא יכול להיות החמור שמשלם את המחיר, רק כי לאף אחד לא מתאים פוליטית לסגור את הישיבה הזאת. כל מתמוטט שם, אלכס, אתה יכול לקבוע שזה בניין מסוכן. אני ממש מודה לך על העזרה המקצועית. עכשיו, אם תרשו לי, אני עסוק. אין לנו רגע. אני מבין שכבר שכחת מי עזר לאח שלך כשהוא נתפס עם תשמישי קדושה מזויפים. אני יודע שאני חייב לך. אתה יודע, אז תחזיר. הבן שלי צריך להתחיל ללמוד במכינה, מילה אחת של אפי, ואף מכינה לא תקבל אותו, מצטער. זה לא יקרה. שירותים. משתינה רק במקומו לקדושים. מה, לא עבדתי עם הנוכל הזה? אמרתי לך. מה אתה רוצה לעשות? אחי, להרים עם הזוודה של הסמים, תעשי לו בוק. הג'ורג' לא יאהב את זה. אני בונה על זה. יש תלת וספרון? مش عارف انك جاي ما قالت لي انك طلبت تجي ليش تطلب منك تيجي كل اللي بعمله بعمله باسم ديننا يابا وانا لا هيك قلتك مين حمل الاقصى كل هاي السنين رياض الاتراك بس نروح انا هلأ مش وقته نطلع لحروبات وين تبيجي الوقت؟ ها؟ الركبة عوشك يطلع يا با بعد ماك وقت نضم تحسيني شما ليه زعل؟ مش وقته אנחנו יודעים שיש כבר התארגנות בתוך הר הבית. הם בונים שם כוח שאמור לצאת לכיוון הישיבה של אפי אחרי תפילת הערב. הכוונה היא להכיל את האירוע הזה עוד בתוך הר עצמו. זה אומר שהכוחות יחכו בשערים. ולזרוק רימון לתוך מדורה. כניסה להר תאלץ את הוואקף להגיב, ואנחנו גוררים אותו לעימות הזה. אין ברירה. ברגע זה גולש לסמטאות, נאבד שליטה. זה חייב להישאר בתוך ההר. צריך לעשות את זה נכון. כוחות גדולים, מינימום אלימות. אנחנו 10 ימים לפני החגים, ואני רוצה שהמקום הזה ירגיש כמו שווייץ, עד כדי כך שאני אתחיל לדבר גרמנית. יא? على يمه رايح أسد من الكلب اللي قتل أبوي اللي بهدلنا وذلنا بعت لي إياها مش عم برد على التليفون
الولد اختفى. ليش هلا؟ صار إشي يعني؟ بعده ولد. مجبورة ألاقيه قبل ما يصير له إشي. إذا بعد ما صارلوش راح ألاقيه. وتمام يركني علي. بس ما عم ينفع تيجي هون. أنتوا مهجرين لآخر حياتكم. مجبورة أفتش عليه. فكر فيها. أرجوكي. مجبورة تدعي من البلد. قلت الفيكتوري بشيخ شرح. أنا بجيب هونك. راح يكون تمام إن شاء الله. بس أنت وعدتني إنك تدير بالك علي. مش ناسي. أنا بجيب عندك. فارس بختك. عندك شي يوتيت مفو بخيم فتلتا أوتو. تفيل את כולם, כולם, وגם תציא הודעה לדרוש בשבק. לאן אתה הולך? לריאד, אני מקווה שהוא עדיין לא הגיע אליו. תתעוור שם. משהו בדי תעוור. נתת לה את הכסף שלו בר מצווה. What are you doing? Making a cover for your new album. Smile. ידעתי שתגיע. נגמרו להם האופציה הזו, שלחו אותה להתחנן, אה? למי אמרת לי לא נשמח כמעט? מי רשמי? אתה עטפי? בעריף יש עשו עם תחקי. חפיש עלי יומו. رايح أسد من الكلب اللي قتل أبوي اللي بهدلنا وذلنا أجي هون بسببك وبعرف عم بتجرب توقعني ها هو مش ممكن يعرف إلا إذا أنت بتقوله بس أنت أحسن لك ما تقوله عشان ما تقديش على حالك ها وهون وبعرف خبرني لما يحكي معك وإذا بصير له إشي يا رياض حتى لو واحدة من شعرات هو حياة ابني راح إيش راح تعمل؟ قبل 13 سنة جربت توقعني وما قدرت وكنت بعدني صغير مش راح تقدر تعمل ولا إشي عشان هيك ما تهددش هات مش تهدد هات وعد تكسب خاطره لأبوك مش كان بده ايش كان بده يعني يكسب وقت كل شيء جاهز בכוחות שמיועדים לסמטה. אתה לא רוצה אותי ביציאות של הבית? אני באתי עם דברים יותר מסובכים. פעם הבאה. זה זיכרון דברים ראשונים. מספר גוש וחלקת. רק תחתום ואנחנו מסודרים. אפשר לברך שהחיינו?
אתה שומע פתיחה של בקבוק מקילומטרים. מול והתמדה? לא? אתה לא חותם על כלום לפני שאלכס סוגר את הישיבה. מלחמה על הבית של הקיום היהודי, ואתם קו ההגנה האחרון. אתם במשימה לא שלי, של הקדוש ברוך הוא, לשמור על ירושלים כפי שההיסטוריה מצווה אותנו. אין בנו פחד, כי השם שומר אותנו ואת דרכנו. מי זה מלך הכבוד? אדוני יסוד וגיבור! אדוני גיבור מלחמה! כולם כבר בעמדות? שמונה נתקעו ברחוב על זיתון שחר. אני רוצה את כולם בעמדות תוך 5 דקות. המסך שלך סרוט לגמרי. תלת קילו, ג'ורג'. אנחנו סקון אל מריחה במעית לעבים סיג'ן. عندي احساس رح يحكي للبطريرك كان كيف تستخدم جواز السفر الدبلوماسي عشان التاجر بالمخدرات اقول له لا تمك يوتو يترطم مني امير تاني لفخوت لجمار ليخون اخشاب رح يجي يوم وتعلى على العلقة مش رح تعرف تطلع منه. فارس تودي على عبدالله شو تخلق لي عشان لايشيبه. طيب. بتبي ترسمي لي لاوسبيس انا بدي اخ لشام عشان. שים שניות לכניסה להר. תגדיל לי להתרוצים מאחד של שלוש. אחד של שלוש. תמתינו קטנה. וואלה, הוא הצליח. כל הכוחות להפתין בעמדות, לא להיכנס. ما في انزل العلم اني شحشتك لهون انا عايش هون حاليا صاير الزلمه صار يبين الشباب بينك وبين ابوك انا بحتم بريان ما جربت تعمل اشي احسن قلت لك مجبور تطلع من البلد طيب معني ما عطيني انزلكم اكثر بس مش عم بيطلع بايدي اسف مرة بتلاقي شيء جديد. بعدك بتحمل كريبتونز؟ لسجور ישיבה לפני 10 בטבת. זה חורבן בית בידי ממשלת ישראל. יהיו לזה השלכות חמורות. אפי, תירגע. אין לי מושג על מה אתה מדבר.
תן לי לבדוק. זה לא מקובל עליי, זה לא מקובל. אני אפנה לדרגים הגבוהים ביותר. ברור, לא מקובל בכלל. ברור. זה לא ייגמר כל כך מהר. נצטרך למצוא דרך לפצות אותו. נתתי לף חליקות בדקייה. כנת הידי עוד בתסתלק. زبت علي بخصوص رياض وبخصوص ابوي دائما كنت اقول انه رياض قتل ابوك كنت مستعد ادل وراه شو منعك ما قدرت خفت عليك وامك الحال كان انه تاخذوا مصاري وتاجروا برا لجا ما كان في مفر ثاني اللي ببقى بيت اليهود بالصف باحسن الحالات الحديدي ابوك كان يعرف هذا الشيء عشان هيك مش ممكن يكون بعل اليهود شو قصدك ابوي باع البيت لشركه اوروبيه وهم اللي باعوا لليهود عندي أدلة بتثبت هذا الإشي وين لقيته هذا؟ بتعرف هاي الشركة ملك مين؟ رياض رياض ما قتل أبوي لأنه باع بيتنا لليهود قتله لأنه كان ناوي يفضح أنه رياض هو اللي ورا البيعة ما بعرف كيف هدوس لك بس أنت فاهم أنه الإشي ما بركب على راس لا مش فاهم أنا بعرف الحقيقة لا لا بنفهم شخليك دايرة بالذات ما هي التامات أنا مش خايف هاد اللي مخوفني بطل رسمي امك تعباني من خوفها عليك انت كل ملكها بالعالم وحياتك رح تضل ورا المحاضواتني فهم كل شيء بديش اياك تتأذى بس بعتك لك اذا ما بتخليني خير تاني هلا هون بعت لي لعندك تليفون בדי שהוא מגיע לאמא שלו. יש לי משלוח מהרב. שיזדהן הרב, תוציא אותו מפה. באו ידע כאל מרה, משלח חיי בזנק. רגע, אמרתי לך שאני מטפל בזה, טיפלתי, מה אתה עוד רוצה? שתדבח לי בזמן אמת. הלכת מהנדס העיר, תעדכן אותי, עוד שנייה, תכנס לה... הבית, זה לא עסק של אבא שלך פה. الو اذا بدك هذا المستند بتلاقيه محل ما قتلت ابوي مين انت بعرفش على شو عم تحكي معك ربع ساعه بعدها بروح للوقف قلت لك بعرفش Thank you.
עוד יום בגן עדן. ומה אתה מתעסק שם? תקציל ג'מאל, אבא של רסמי. מה, אתה רציני? הוצאת אותו מארכיון? אם מה שרסמי אומר נכון, זה בלגן גדול. Thank you.